שלב רק לרטנק את הקאבל ו... היי, מה אתה עושה? מה אתה עושה עם המכונית שלי? אוי, שיט. היי, מה אתה חושב שאתה עושה? תגיד לי! מי לא... נו, איך אומרים בספרדית לדבר? אבלה. מי לא אבלה... עברית? מה לא אבלה עברית? אתה מנסה לגנוב לי את המכונית? מה? איך הגעת למסקנה הזאת? מה זאת אומרת? תסתכל איך החלון שבור! ומה אתה עושה לחטט בפנים? אתה יודע, אנשים כמוך שאין להם טיפה של אמון בזולת, זה מה שבאמת הורס את המדינה הזאת. על מה אתה מדבר? אתה ניסית לגנוב לי את האוטו, גנב! גנב! ישר להאשים. גנב! לצאת מנקודת הנחה שכולם רוצים רק לדפוק אותך. ולמה? כי אתה לא מסוגל לדמיין מצב שבו אתה תיתן משהו ללא תמורה, שתתרום, שתעשה טעות ומישהו יעזור לך ויתחשב בך רק מפני שאתה אדם כמוהו. כי המציאות העירונית הקרה והמנוכרת היא כזו שדווקא ברחוב הכי סואן אדם מרגיש הכי לבד. מה? כן, כן, תתבייש לך עם המכונית המפוארת שלך וזריקות הבוטוקס והשתלות השדיים. שכחת מה זה להיות אנושי, אה? כן? אז אולי תסביר לי למה החלון של המכונית שלי שבור ככה? ומה עשית בתוכה? ואני מניח שלא חשבת לרגע שיכול להיות שאני לא גנב או שודד רק בגלל שאני לא לבוש בחליפה יפה כמו שלך. כי אם היית תורח רק להקשיב לי לשנייה אחת לפני שהתחלת לצעוק, אז הייתי מסביר לך ש... שיחקתי מסירות עם הבן שלי והוא בטעות פספס וניפץ את השמשה שלך. תן לי לראות רגע. אין פה בכלל כדור, זאת לבנה בתוך המכונית. מצטער באמת שאין לי כסף לקנות את הכדורים המעוצבים שלך. ושדני הקטן שלי בא אליי ואומר לי, אבא, למה כל הילדים משחקים כדורגלים כדור רבה ורק אני עם לבנה? אבא, זה שובר לי את האצבעות, אבא! כל הרגע שלי שבוכה, אבא! אך, אבא, אך! אבל לי, מה לומר לדני? מה אני אומר לו? סבתא צריכה את התרופות, ולי ולאשתי יש רק זוג תחתונים אחד ביחד! תגיד לי אתה מה אני צריך לומר לדני המסכן? דני המסכן בלי הרגליים! אוי, אני מצטער. אני לא יודע מה להגיד לך. ואתה עוד קורא לי גנב. אויש, אני נורא מצטער. איפה עוד דני הקטן? הוא ברח. ברח? למה? הוא פוחד מהאדם הלבן. מה? אבל אתה גם לבן. כן, אבל אתה יותר. טוב, טוב, בבקשה תפסיק לבכות. תקשיב, אני, מה זה מצטער? איך אני יכול לפצות אותך? כסף. כסף? טוב. אתה תוכל לומר לדני הקטן שיהיה לו כדורגל כמו לכל הילדים האחרים. 400 שקלים! בבקשה. התרופות של סבתא. צודק. אבל אין לי יותר מזומן. צ'ק. מה? צ'ק! צ'ק, טוב. 600 שקלים! אבל איך הוא ילמד בלי מחברות? 700! וספרים? 900! וכלי כתיבה? 1,200! ואימא? אוי, אימא זה יקר. 20,000 שקלים! הנה, קח את הצ'ק ושאלוהים יהיה איתך. אוי, תודה לך, תודה רבה. זה כלום, באמת. איך קוראים לך? יאיר רוזנבלום. רגע, יאיר רוזנבלום? היאיר משיווק? כן, אני עוסק בשיווק. איך אתה יודע? יאיר רוזנבלום. אני לא מאמין, זה אני! חגי מנתניה, ממחלקת המנהלים. חגי, מה אתה עושה פה? אתה מבין מה זה צירוף מקרים? אני לא מאמין. מה שלום שרון? שרון? טוב, טוב. כמה טוב כבר יכול להיות שנשואה לצנון כמוך, יאיר? כן. אז היא לא סיפרה לך על שנינו. מה? עליי ועליך? לא, על שרון ועליי.
טוב, נו, כשהיא תהיה מוכנה, אני לא לוחץ. מה? אבל איזה יופי, רזתה בחודשיים האחרונים, אה? כן, כן. אך, השדיים האלה. מה? איזה מצחיק זה שנפגשנו ככה. אה, כן, חגי. לא ידעתי שהמצב אצלך כל כך קשה. לא, לא, אני מפוצץ בכסף. בדיוק, בנינו בריכה, איזה בובה, אתה חייב לראות אותה. כן, רגע. אז מה, ניסית לגנוב לי את המכונית? עזוב. הייתה לי פעם בעיה, ולפעמים התפלק לי איזה אחד או שניים, אבל אין לך מה לקחת את זה אישי, אה יאירי, יאיר משיווק, כשאחמד ישמע על זה. טוב, אז אני מבין שאתה הולך לפגוש את שרון, אז אני אסתלק, תודה על הצ'ק, אה יאירי. ובמקומך הייתי קופץ לאיזה מרפאת איידס, לבדיקה חינם, אתה יודע, אף פעם אפשר להיות יותר מדי בטוחים, אה? טוב, ביי. כן, כן. רגע, מה? רגע! דווקא איידס. אוף.